מדע זה הכל, מיד מתחילים, בינתיים קבלו הצצה, מה מצפה לנו פה היום? נתקעתם בבית בלי בטריות, היום תראו שגם פירות וירקות יכולים להיות אחלה תחליף. קודם אני אומר פתיח ואז אתה מוסר לי את הלימון. טוב, יאללה, פתיח. הפירות והירקות שהם חמוצים, זה אומר שיש בהם חומצה. ואם יש בהם חומצה, הם מתאימים לניסוי שלנו להיום. כל מה שאתם צריכים, פרי או ירק, חמוצים, לימון, חמוץ, תמיד מתאים. בנוסף, שלושה ברגים בציפוי אבץ. שזה ברגים די רגילים, רק צריך לוודא שיש להם ציפוי אבץ. בנוסף, כדי לסגור את הסוללת לימון שלנו, צריך חוטי נחושת. ושימו לב מה צריך לעשות. אני לוקח את הלימון שלנו, ולוקחים את הבורג ותוקעים בתוך הלימון. מהצד השני, פתיל נחושת הולך ישר לצד השני של הלימון, וזאת הסוללה. בואו נראה מה נקבל במד המתח שלנו מסוללת הלימון. אז כמו שאנחנו רואים במד המתח, אנחנו מקבלים קצת אנרגיה מהסוללה שלנו, אבל היא לא תספיק להרבה דברים. בואו נוסיף כמה לימונים כדי שנוכל להתחיל לעשות עם זה דברים. שלושה לימונים נוספים, בואו נקבל חשמל. לוקחים את הלימונים ומתחילים להפוך אותם לסוללות. כמו בכל סוללה, ליצור שלילי וחיובי, פלוס ומינוס. וכעת נחבר את הסוללות ביחד. מינוס הולך לפלוס, עוד מינוס לפלוס, עוד פלוס למינוס. סוללת הלימונים שלנו מוכנה, בואו נחבר לנורה, בואו נראה כמה מתח אנחנו מקבלים ממנה. וברגע שניקח את כל החלקים שחוברו ונסגור את המעגל החשמלי, הרי לנו נורה דולקת מהלימונים. ואם כבר יש לנו חשמל, למה לבזבז אותו? בואו נטעין את הסלולרי. בטריה מלימון. מי היה מאמין? בואו נראה איך זה קורה. אז מה קורה בלימון או תפוז או קיווי או... הבנתם את העניין. אז לימון, מלא בחומצת לימון. ברגע שבורג האבץ פוגש את חומצת הלימון, החומצה ממיסה אטומים של האבץ ומשתחרר מטען של אלקטרונים לתוך הלימון. זה הצד החיובי של הסוללה שלנו. בצד השלילי, פתיל הנחושת רוצה לקבל אלקטרונים. לכן, ברגע שנסגור את המעגל בין הנחושת לבורג, המטען שיוצא מהאבץ שואף להגיע לנחושת ובחזרה ללימון, וכך נסגר מעגל. באלקטרונים מתחילים לעבור מצד אחד לצד השני, ממש כמו בטריה, מהחיובי לשלילי. ובגלל זה, התגובה הכימית בתוך הלימון, בשילוב עם הבורג והנחושת, מייצרים זרם חשמלי. אז מי צריך לקנות סוללות בכלל? ועכשיו שהבנו את העניין, בואו ניקח את זה למקסימום. בואו נבנה סוללת לימון ענקית. אז יש לי פה אופניים חשמליים שהוצאנו להם את הסוללה וארגז לימונים שאנחנו הולכים להפוך אותו לסוללה של האופניים. קדימה לעבודה. אז לימונים יש. אתם לכו לנסות את זה בבית. נתראה בניסוי הבא, אל תשכחו, מדע. זה הכל. אני הייתי כאן. יאללה ביי.